היי גייז, ותודה שחזרתם לראות סרטון. עלו כזה, ממש לא אני עשיתי, חברה שלי עשתה לי, ולא רציתי להוריד את זה פה כי זה ממש מעליב, ועכשיו אני אוריד את זה ואני אעשה סרטון איך מורידים איפור. אוקיי, אז בואו נתחיל. דבר ראשון, אני לוקחת סיר איפור דו-פאזי לפנים ולעיניים בביוטיקר מספר 2. לוקחת פדים קוסמטיים ומגבונים רגילים. שימו לב, לא צריך מגבונים של איפור, פשוט רגיל ומסיר איפור, זה מה שצריך. צריך את כל הדברים האלה שכולם משתמשים בהם. זה דו-פאזי בגלל שזה שמן ומים. לפני השימוש צריך ממש לנער טוב ולשפוך מעט על הפד הקוסמטי. שיהיה ככה. אתם תראו כמה ועוד יורד לי. עוד אני לא שמה לי, מזל לי שכחה. גם זה היה עוד יותר סיוט להוריד, למה יש לי רק עוד ימים עמידים במים או עמידים בכמה שעות גם על הסיר איפור. גם כאן היא שמה לי, לא יודעת למה, מבולבלת. תשימו לעשות ניקיון לא יסודי, ממש רגיל קטן. אני לוקחת עוד פד עם מסיר ופשוט שמה שנייה שמתי יותר מדי שלא ישפך לי על המחשב. ככה פשוט על העיניים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ומתייחס ומנגבת. גם פה נכנס לי שביל לתוך העין. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 מנגבת. פשוט מוריד כמעט כל מה שהיא עשתה לי. אני רוצה לשני עוד פעם. שהכל נקי, יכולה פשוט עוד פעם על הפנים, קצת בעיניים עוד פעם. פשוט תודה, סליחה, סרטוני אוהב שתהיה צרוח בשבילכם כדי שתשמעו. לזרוק לפח, כל פעם מלא. הנה, פד בלי כלום. פשוט מתחילים לעשות עם מגבון. נכניס אחד. פשוט
לעשות עם גבול רגיל. כפי שרואים יוצא. וככה בעצם מורידים איפור, ומקווה שלמדתם ונהנתם, ולהתראות ונתראה בסרטון הבא. ביי.